שלום לחברת הכנסת קטי שטרית, אנחנו מתקרבים לסיום הפריימריז בליכוד, אז מה, מותשים אחרי החודש האחרון? אי אפשר להגיד שאנחנו מותשים, כי אנחנו יודעים, כל מי שנבחר ציבור מטעם הליכוד יודע טוב מאוד שהוא לא נכנס, אתה יודע, באופן דיקטטורי כמו שיש במפלגות אחרות. צריך לעבוד קשה, לבוא לומר את משנתו, המשנה שלו היא מאוד מאוד חשובה, ולפי זה הציבור בוחר אותו. וזה הכי פשוט שבעולם והכי דמוקרטי. מה את מעריכה שהסיכויים שלך בסוף הערב הזה? אני חושבת שהם טובים, אבל אתה יודע מה, צריך לבדוק ולראות מה יהיה בסופו של דבר. זה תהליך, והוא לא פשוט. מדברים הרבה על הרשימות חיסול והדילים, יש גם עלייך חיסול, יש מי שמנסה? כן, לצערי הרב, בגלל השיטה שהיא שיטה לקויה, שבאים באו ואמרו בוא נטיב עם אנשים ונשמור להם 5 מקומות, ואחר כך מה שקרה זה שאנחנו 8 על 5, והתוצאה היא ש3 צריכים להיות בחוץ, אז אחד, כל אחת אומרת לקבוצה המצומצמת שלה, אל תצביעו עוד אישה ברשימה, וזה יוצר מצב של חיסול, וחבל מאוד. איפה הקרב עם גילה גמליאל? זה לא רק עניין של גילה גמליאל, זה עניין, הקרב הוא בעצם כל 8, בלי יוצא מן הכלל, כל אחת רוצה להיבחר מטבע הדברים, ולכן ברגע שכל אחת רוצה להיבחר, אז היא מבקשת לא לבחור באחרות כדי שהיא תוכל להיכנס. זה לא טוב, כי בעצם השיטה באה ורצתה, רצו לברך, יצאו מקללים, רצו לשריין כדי שנשים בטוח תיכנסנה, בסוף יצרו מצב שאחת פעלה מול השנייה, נגד השנייה, חבל. מדברים לאחרונה על כל הנושא של התמיכה בגירוש והמתמודדים, יש את גלעד שרון שמתמודד, מדברים על מועמדים אחרים שהצביעו בעד, איך את עם הנושא הזה? אני הקמתי אצלי בבית, בביתי, על חשבוני, את המטה נגד ההתנתקות. פעלנו מתוך הבית שלי, ימים ולילות. אני עד הרגע האחרון לא האמנתי שהגירוש יתקיים. ולכן הנושא הזה הוא טראומטי עבורי. כי אני גדלתי על ברכי תורת ז'בוטינסקי. אנחנו גדלנו על 2 גדות לירדן. אז אין שום בכלל ויכוח שלא צריך להחזיר שעל מהמדינה הזו. המדינה שלנו היא קטנה, וכל יום אנחנו רואים כמה היא קטנה. ולכן, מבחינתי, כל מי שתמך בגירוש, מבחינתי, הוא לא ראוי. שאלה אחרונה, מדברים פה המון על הדילים האלה. אין קצת פגם בשיטה הדמוקרטית הזאת, שחברי כנסת עסוקים בעצם רק בלמצוא דילים? אני לא חושבת שיש בזה פגם, זה חלק מהמשחק. המשחק הזה בא ואומר, יש לכל אדם יש פול שלו, והוא מבקש לתת אותו, זה מין סוג של סחר. תן לי את הקולות שלך, אני אתן לך את הקולות שלי, וזה win-win, כך.